חלקה שהמטרה שלה להראות לאנשים איזה צמחים, בעיקר מהצמחים של הנוי, אפשר לקחת ולהשתמש בהם כדי להשאיר את הגן שלנו ולגרום לו להיות גן שהוא מושך פרפרים. השוטלים, עובדים ביד. חשב שאהוב הצור, בגמוצר נפנחפור, בהרים ובמישור, בטו בשבט, בטו בשבט, בטו בשבט, בטו בשבט. אז כמובן שאחד ששומרת טו בשבט, זה כבר שנה שנייה שהוא החג של הגן הבוטני, אז כל שנה אנחנו מצפים, למרות שתמיד הביולוגים אומרים שט"ו בשבט זה לא המועד המתאים לנטיעות, ושום דבר לא מתאים, אנחנו נטע היום ואנחנו נתבודד.